שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר על מערכת מודל. הפעם נלמד כיצד אפשר לשלב כלי חדש בשם אודסי, אשר מאפשר לנו לייצר סיפורים אינטראקטיביים על גבי מפות, יומני מסע, בתוך מערכת מודל, בתוך קורס של מערכת מודל. כדי להתחיל אני מקליק על Create Story, סיפור, ונדרש לבחור אחת משלוש תבניות סליידס, שהם למעשה שקפים. אפשר לעבור בין שקף לשקף במסלול שלנו, בסיפור שלנו. סקרול, שהוא איזושהי תבנית שמאפשרת לנו לגלול שקף אחר שקף בסיפור שלנו, ו טורק, שזה סוג של ציר זמן שמאפשר לנו למקם נקודות שונות על המפה לאורך הזמן בסיפור שלנו. אני מתחיל מהדוגמה הפשוטה של שקפים, סליידס. כברירת מחדל בתוך התבנית מוצגת לנו מפה ברקע והתוצר הסופי שלנו מצד שמאל. מצד ימין אפשר לראות את האורך. התחביר של האורך מזכיר לנו תחביר של וויקי, תחביר שדומה לדרך, לאופן שבו אנחנו מזינים ערכים לתוך הוויקיפדיה. שימו לב, אפשר לעבור בין השקפים, המפה מגיבה בהתאם, ניתן לשבץ טקסט ותמונה, סרטוני וידאו, אפשר בעזרת החצים להתקדם קדימה ואחורה עד שהגענו לשקף האחרון בסיפור שלנו. כמו כן, השקפים ניתנים לעריכה באורך פה מצד ימין. אני כעת בוחר לייצר שקף חדש. הכותרת מתחילה בסימן הש, שיפט 3. ברוכים הבאים לארץ ישראל. Enter, ירד את אישורה. אני גולל את המפה לארץ ישראל וקצת מגדיל. אוקיי, ממקם את המפה, ושימו לב, אני מקליק על הכפתור Add כדי לבחור בהזז את המפה למקום שבו אני נמצא. Move map to current position. האורך מוסיף איזשהו טקסט, תחביר מסוים, אין צורך להתרגש או להבין את מה שכתוב. אני מקליק Enter, ומתוך עצלנות מדלג רגע לוויקיפדיה. אתם לא רואים את זה, אני מעתיק פסקה קטנה מתוך המונח ארץ ישראל וחוזר. יפה, חזרתי, פייסט. כמובן כל עריכה שלי באורך מיד משתקפת פה בתצוגה המקדימה. חוזר אחורה, מתקדם קדימה. שימו לב שאם אני קצת זז לאיזשהו מקום אחר, עובר וחוזר, עצם המעבר לשקף ממקד אותי במקום שבו הייתי רוצה להיות. כמובן אפשר להכין עוד ועוד שקפים. אני יורד שורה ומייצר שקף חדש. בוא נראה הפעם משהו שהכנתי מבעוד מועד. אני מדביק אותו. כן? שימו לב, אני עובר לשקף החדש. ברוכים הבאים לכפר סירקין, שלום לכולם, תמונה מהגינה. אז אפשר לראות פה את הכותרת והמיקום והטקסט, ואם רוצים להוסיף תמונה אפשר לעשות פשוט copy paste של הקישור של התמונה. כרגע כשאני שבע רצון מההשתלשלות של האירועים והשקפים בסיפור שלי, אני יכול לשמור אותו במחשב, להוריד אותו אליי כקובץ זיפ,
או לקבל, לשתף אותו ולקבל קישור. קישור שאותו אפשר לשבץ בכל אתר אינטרנט. אני לצורך העניין מעדיף להוריד את הזיפ אליי למחשב. שימו לב מה אני עושה, מקליק. הזיפ ירד למחשב ואני מסיים את שלב העריכה ועובר לקורס שלי במודל. גם כמורה, גם כתלמיד, תלוי, אם אני מורה אני אבחר כנראה להוסיף משאב, אם אני תלמיד אני אבחר אולי להגיב למטלה, בפורום, בבלוג, בכל מיני פעילויות, פשוט להעלות את התוכן, אבל אני כרגע כמורה מוסיף משאב, בוחר קובץ, אני רואה שאולי לא ראיתם את זה, אז אני בוחר קובץ ומקליק על הוספה. בסדר גמור. מחשב פה קצת איתי. מסע לארץ ישראל. חיות. יפה מאוד. עכשיו אני גורר את הזיפ לאזור הזה ומקליק עליו כדי לפתוח אותו, ומקליק על הקובץ שנפתח וקובע אותו כקובץ ראשי ולא נוגע בכלום. שמירת שינויים והצגתם. אפשר לראות את המצגת, אמנם קצת, נראה אם אני אגדיל, לא, ניכנס אחר כך להגדרות ונשנה את גודל התמונה, אבל כרגע אפשר לראות שאפשר לדפדף בין השקפים. אני מדפדף עד לשקפים שאני הוספתי. ברוכים הבאים ארץ ישראל וברוכים הבאים לכפר. כן, באופן כזה אפשר להוסיף מצגת, לערוך, לייצר מצגת ובסופו של דבר לשבץ אותה בתוך קורס של מערכת מודל. בברכה ובהצלחה.